להמשיך את אותו של בינות צדי. רק בבורסה נסחרים גם ה-1 וגם ה-5? רק ה-5. ארבע. מר בינו, זה מביא אותנו לאותה שאלה שלמענה ביקשנו את אדוני להופיע כאן. אתם, אני מבין, לא ויסטתם את המניות שלכם. נכון, אדוני. כלומר, לא ויסטתם אתם בלידר, יש לנו איזה זכר לאיזה דברים קטנים שמיד נגיע אליהם. לא בלידר ולא בכל צורה אחרת. סליחה? לא בלידר ולא בכל צורה אחרת בבנק. מיד נגיע לאיזה דברים פרוטים. יש איזה הלשנות, אם לקרוא לזה כאן. אז אולי אדוני כעת יסביר לנו, ודאי היו לבנק שלכם, וכשאני פונה לאדוני באופן אישי, אז הכוונה באמצעותו להחלטת הבנק, היו לכם ודאי סיבות טובות או שיקולים משלכם, מדוע לא רצוי או לא ראוי לכם לווסת את המניות, ואין אני מדבר על השלב הסופי, על זה נדבר בנפרד, כלומר, הניסיון שלכם להתחיל בזה. אבל כל פנים, כאשר אחרים התחילו בזה, ולא חשוב אם זה היה ב-77, בתחילה או באמצע, אתם בכל זאת כך וכך שנים נשארתם מחוץ למעגל. אנחנו היינו רוצים לדעת השיקולים שלכם, מדוע, בעיקר שבמידה מסוימת אולי היה קשה לשחות נגד הזרם. שלוש. או אולי דווקא משום כך. אינני יודע, אדוני יגיד לנו את כל אשר יש לומר בעניין. בעניין הזה אני באמת אולי ארחיב טיפה ואני אשתדל לתת איזה הסבר לבעיה. בהחלט זו בעיה חריגה במערכת, אבל לא רק בנושא הזה, היינו בהרבה נושאים חריגים במערכת. הנושא של הלימות ההון, אני הדגשתי במפורש בתחילה, בדבריי, גודל המאזן לעומת הרווחיות שלנו. הייתי אומר שבחמשת השנים האחרונות התשואה על ההון של הבנק, כלומר הרווחיות בבנק, התשואה נעה בין 10% ל-15%. כלומר, במשך החמש שנים האלה אנחנו הרווחנו עשרות מיליוני דולרים. ולאורך כל הקו, אם אני הולך אפילו לשנת 1980, אז יחס ההון למאזן הגיע קרוב ל-3.8%, והוא ל-1984 מגיע ל-5.7%. כלומר, הנושא של הלימות ההון אצלנו בבנק לא היה לזה מקום, מפני שהרווחיות הייתה טובה, מפני שגם התחלנו עם הון יחסית גדול בסטארט של הממשלה, בהקמה של הבנק בממשלה. וכל הנושא של הלימות ההון, גם לגבי חוץ לארץ, למרות שעמדנו בתנאים, הצטרפנו מאוחר יותר. לא ראינו בזה צורך בנקודה הזאת. אולי הסיבה העיקרית שלא היו לכם שאיפות אקספנזיה. אני אמרתי שהדגש שלנו היה על הרווחיות. כן. כלומר, השאיפה להתרחבות לאקספנזיה נרחבת אצלכם לא הייתה פקטור. אני חושב שהדגש אצלנו זה הדגש שהוא רווחיות ולא גודל, יש בו משמעות רצינית לכל הנושא. כן. סליחה, עוד רגע אחד, בעניין של תשואה. כן. אני פשוט מבקש להבהיר, מפני שאנחנו כאן רגילים כבר לשמוע או להתייחס למושג תשואה, אני חושב בצורה קצת שונה מזו שאתה מתייחס אליה. כשאתה מדבר על תשואה, אתה מדבר על רווח אחרי מס, יחסית להון המניות. להון העצמי. להון העצמי, בהחלט. כשאתה מדבר על תשואה, אינך מתכוון לערך המניות בשוק, לא שייך. אצלנו זה לא, בוודאי זה לא שיקף. ההתייחסות שלי זה על פי גילוי דעת 23. רווח מתואם אחרי רווח מס. רווח מתואם אחרי מס. יחסית להון העצמי. יחסית להון העצמי נע בתקופות, בחמשת השנים האחרונות, הגיע בממוצע בין 10% ל-15%. לצערי הרב, המון מס, גם השנה שילמנו המון מס, אבל אני מתאר לי... שרק תשלמו מס. כן, אבל אני אגיד לך, כבוד השופט, אם אותה לי רק הערה, אז אני מתאר לי שבעיית המס הסבירו החברים בצורה יוצאת מהכלל. אבל ישנו חוק מיסוי בתנאי אינפלציה, ואנחנו שנה שעברה הרווחנו... שחיקת ההון. לא, ולפני שנה, בשנת 84, הרווחנו 43 מיליון דולר מתואמים לאינפלציה. שילמנו כ-28 מיליון דולר מס הכנסה.
נשאר לנו 14 מיליון דולר רווח, שזה כ-14 או 15 אחוז תשואה על ההון, דבר יפה. אבל תוך כדי כך, בגלל חוק מיסוי בתנאי אינפלציה, יש לנו פיקדון, ואני אומר את זה בשפה הפשוטה, במס הכנסה, לשלוש שנים, שהוא לא נושא ריבית של 15 מיליון דולר. זה גם מס, אבל אני לא יודע איך להסביר אותו. לפחות דולרי. בבקשה? לפחות פיקדון דולרי. רק, לא, סליחה, ברשותכם, אני הגדרתי אותו בדולרים, אבל הוא נמצא בשקלים צמודי מדד, ללא ריבית. אבל זה on top על ה... זה בנוסף. בנוסף ל... למה ששילמנו בפועל, בוודאי. זאת אומרת שבעצם ה-14 מיליון הנותרים נותרו כפיקדון. נכון, למעשה אם תשאל, הרי בנק שהרוויח 15% והיה צריך לראות עם הון עצמי עכשיו, ואני רוצה לומר, בניגוד לכל פירמה שאפשר לראות את אובדן הריבית שאתה לא מקבל מהממשלה כחלק מאובדן הכנסה, הרי בבנק זה ההון, זה המנוף שלי, ולוקחים לי כסף, אז אתה אינך יכול להגדיר אותו במובן של אובדן רק הכנסה. אז אמרתי פעם, אתם יודעים מה, תקבעו שמס הכנסה על הבנקים 90%. יותר נוח לי גם כלפי מועצת המנהלים, כלפי הציבור. מדינה רוצה 90%, 90%. אז באמת, אבל האנשים מאוד נחמדים, אומרים לי, זה החוק, ואתה הרווחת יותר מדי, ושנה קודמת לא חשבנו ככה, ואני מנסה לעשות את הכל, אבל... האם המצב, מהרגע שהתחילה האינפלציה התלת ספרתית, בשנות ה-80 ואילך, 79 ואילך, האם אתם לא הרגשתם שחיקת הון? לא הייתה לנו, הייתה לנו רווחיות טובה בגלל הגודל שלנו. וזה לא הפריע לכם? אני כל שנה הרווחנו, כל השנים, מ-1980 עד 1984 ו-85, אנחנו מפרסמים, נוהגים לפרסם כל שלושה חודשים. החוק למיסוי בתנאי אינפלציה השפיע עליכם לטובה או לרעה בנושא הזה? אני מוכרח לומר ככה. לא, אני חושב שלאותה שנה השפיע לטובה. אבל בגלל קצב הרווחיות שלנו, אם לא תכננו את זה, אז השפיע לרעה, הוא ישפיע קצת לרעה. אבל היות ואנחנו ממשיכים להרוויח, אז לא הייתי אומר שזה קריטי מבחינת ה... בסך הכל, חוק מיסוי בתנאי אינפלציה, הוא השפיע בהחלט לטובה. אני חושב שגם המדידה הייתה יותר נכונה. אני חושב שבכלל ברמות אינפלציה כאלה היינו צריכים למצוא משהו. מר בן, השאלה בעצם זו, בתקופה הרי, לפני שעשו את החשבונות המתואמים לאינפלציה, הטענה, או בכל אופן שמענו כך, שהיה רווח נומינלי גבוה, ואני מתאר לי שגם אצלכם, ודאי היה רווח נומינלי אולי שהשתקף ב... אני לא יודע, במאות אחוזים, אבל בוודאי גבוה מאוד. ובקרה כזה, אם מוטל רווח, מוטל מס על הרווח הנומינלי, בפועל זה יותר מהרווח, המס יכול להיות יותר מהרווח הריאלי. האם זה לא קרה אצלכם? אני מקבל את התזה הזו שבשנת 1979 או בשנת 1980, אלה היו שנים קריטיות מבחינת ההבנה, מבחינת הפריצת דרך של האינפלציה והבנת המספרים ומשמעותם. בהחלט המס ששולם כתוצאה מגיוס הון, אמרו שגייסו, אני ברשותכם סוטה טיפה הצידה, שגיוס ההון היה זול למערכת, שמעתי. אני חושב שגיוס הון הוא אחד הדברים היקרים מאוד לפירמה, בוודאי ובוודאי לבנק עם רמת המיסוי שהייתה. באותה חוות דעת המצויה לפנינו שהוגשה לכם, זה מופיע באמת. היי, סליחה, מדוע זה יקר לפירמה? יקר, או גיוס הון? כן. תראה, אני מוכן לומר לך שאם לא הייתה בעיה של אלימות הון ובארץ, בשביל מה בנק צריך הון? בשביל מה בנק צריך הון בכלל? אני, בסך הכל אנחנו מתווכים בכסף, לוקחים פחות אחוז, מעבירים, בשביל מה צריך הון? אז יש בעיה אולי רמת סיכון כעסק מסחרי. השאלה מה עומק הסיכון שמדברים על עסק מסחרי. אחר כך באים הנושא של אלימות הון ביחס למאזן. שאלה מה מורכבות המאזן. יכול להיות שהמאזן אצלנו בארץ, מרכיב הסיכונים שהוא בו הוא קטן מאוד ביחס לחול. בחוץ לארץ, מרכיב אלימות ההון וההון עם מכפילים לצורכי מאזן והלוואות ואשראי ופקדונות, יש בו משמעות אחרת. אני חוזר לשאלה, לתקופה לפני חוק המיסוי בתנאי אינפלציה, לא הייתם במצב שהרווח הנומינלי היה מאוד גבוה, ובאופן כזה, כאשר הוטל מס על הרווח הנומינלי, מה שנשאר נטו זה פחות מהרווח הריאלי. האם לא הייתם במצב כזה? לא היינו במצב כזה משני טעמים. ראשית, רמת ההון אצלנו הייתה בנויה כך, שהיא לא הייתה כל כך שחיקה, אני מדבר בלא בדיקה נוספת. זה היה מושקע בנכסים קבועים? יכול להיות, המרכיב היותר גבוה היה מושקע בנכסים קבועים. דבר נוסף שהייתי אומר, אצלנו הרווח הנומינלי לא היה גבוה, כי לא גייסנו בתדירויות כמו כל המערכת, ולכן לא היה לי מצב שהרווח הנומינלי היה כזה גבוה שהייתי צריך לשלם עליו מס. אם בשנת 79 ברשותך, או בשנת 1980, הייתי מגייס כסף, והייתי מפנה אותו להלוואות, ואפילו שבמכפילים הגבוהים שגייסו, אז לפי הערכתי בסך הכל הרווח האינפלציוני הוא היה פחות
פחות מההון שגייסתי. בוודאי שהייתה שחיקת הון. מפני שאם אתה לוקח סכום מסוים, שלם עליו 70% נומינלי, מבלי לשמר לך את ההון, היה פה רמת מיסוי אדירה מעל ל-100%. אבל זה צריך לחול גם על ההון העצמי שלכם, במידה שהוא לא מושקע בנכסים קבועים, שהיה לך מס 50%. לא באותם שנים, לא באותם השנים, אני נורא מצטער. אתה מתייחס לשנת 78, 79, 80. אני חושב שבשנים האלה היחס הזה לא היה, הוא התפתח עם קצב הרווחיות. הוא התפתח בעיקר ב-82. עם כניסתו של החוק מסוים בתנאים סלציים. ואז היה לכם הון עצמי פיננסי נמוך, כאילו. היה לנו הון עצמי פיננסי, הייתי מקבל את הגדרה שלך נמוך, בהחלט. באותם השנים, בהחלט. כדי שנבין את הצד הסוף, אתה משתייך לאסכולה שאומרת שבתנאי אינפלציה, ההון הפיננסי האופטימלי הוא... אפס. אפס. בהחלט. אחד. בהחלט, אם לא צריך אותו לגורמים אחרים. שלילי עוד יותר טוב. כן. אני... רק בהערה קטנה, גם נגענו קצת בהון, הגילוי דעת 23. אני רוצה פה להבהיר משהו, נעשות פה כל מיני מדידות, ואני רק רוצה לתת הערה צדדית. יש משום עיוות במדידה במדינת ישראל לצורך ההון המתואם באינפלציה של רווח, ואני אביא פה דוגמה קטנה, ואני מתאר לי, אנשי המקצוע יודעים פה יותר טוב ממני. כשאנחנו לוקחים מאזן לדוגמה בארצות הברית, או באנגליה, או בגרמניה, והם מפרסמים מאזן ואומרים שהם הרוויחו 10 מיליון דולר. ה10 מיליון דולר שהם אומרים שהם הרוויחו, באותה מדינה הייתה אינפלציה של 8% או 7%. כאשר אצלנו אנחנו מדברים, זה המדינה היחידה לכל מה שידוע לי, שמצאנו דרך לבטא תשואות רווחיות של פירמה ברמת אינפלציה אפס. אני חושב שחייבים לתת לזה מקדם, והוא במקום, ואני בדקתי את זה, ואני חושב שזה עיוות. במדידה, אינני רוצה לומר שגילוי דעת 23 לא פתר לנו הרבה בעיות וקריאת מספרים, אבל תדעו לכם שבנקודה הזו לפי דעתי יש עיוות, והייתי חושב שלצורך הערכות יש מקום לתת אינדיקציה. אם אני לא מובן, אני אמרתי אולי מהר, אני... אבל על אף הבעיה הזאת, שהיא באמת מובנת, אם היית מסתכל על היחס מחיר רווח המכפיל של בנק בישראל, הרע במיעוטו, על מה היית מסתכל? על המכפיל שנובע מהרווח המתואם, או על המכפיל שנובע מהרווח הנומינלי, או רווח נומינלי מתורגם לדולרים וכיוצא בזה? אחד. אתה שואל אותי שזו שאלה קשה, איך אני הייתי בודק רווח של פירמה במדינת ישראל, באינפלציה, לצורך שוק ההון. אז אני מוכרח פה לסטות טיפה הצידה, רבותיי. שוק ההון גם היום הוא מעוות. אתה מכיר מדינה שאפשר לקבל 14% או 15% נטו ללא מס, בדולרים, כפול מהעולם. אתה מכיר מדינה שבה לקוח ומשלם לך 25% בדולרים, פי 2 או פי 2.5, והפירמה מחזיקה מעמד. אני לא יודע איך להסביר את התופעות האלה במשק, אבל מה שאני ראיתי כן רוצה לומר. שלערכתי לצורך מדידה יש בעיה קשה היום למדוד, אבל אני בהחלט הייתי הולך, נותן איזושהי אינדיקציה לתופעה הזו שאמרתי, שקוראים לה רווחיות ברמה של אפס. והאחות... אינפלציה של אפס, סליחה. אינפלציה של אפס. הייתי מוסיף גם לנושא, שאני לא רוצה פה להיכנס לתחכום נוסף, גם שיטת ניקוי הפחת בביאור האינפלציוני הוא מהנטו ולא מהברוטו, כי זה לא מוכר לצורכי מס, הייתי נותן אולי לזה גם עוד אינדיקציה. אבל בשביל לעשות את זה פשוט, אני הייתי הולך בערך, רואה מה הערך הנכסי של פירמה, הייתי הולך ורואה את התשואה על ההון, הייתי משווה את התשואה על ההון לא במונחי דולרים, אלא לאלטרנטיבה של הצמודים שמדינת ישראל מנפיקה, שזה בערך מכפיל של 30 ריאלים. ואז הייתי מגיע לאיזושהי מסקנה, שתשואה של 8% או 9% יכול להיות שהיא שווה פי 2 מהערך הנכסי או משהו כזה, הייתי מוסיף למרכיב הזה גם פוטנציאל, שירוחים וכל הדברים האלה, אם הייתי רוצה לעשות זה בצורה מתוחכמת. אבל כאינדיקציה אחד, ללכת ולראות רק ערך נכסי פלוס מחיר, אני חושב שזה קצת היה מעוות, וכמובן שנים לאחור וציפיות לעתיד. כן, תמיד שיש באמת מחלוקת ובעיה כזאת, אז לכן אני, כדי להבהיר דבר אחד לעצמי, וסלח לי שאני שואל אותך על המתחרים, אבל אני בבנקאות אני מבין שגם בנק מסתכל על האחרים, על הבנקים האחרים, זה הכרחי. כל הזמן. כן, אז ב-1983, לא עניות דעתך, או בעצם להפך מעניות דעתך, כמומחה בבנקאות,
אתה אמרת לנו שהבנק הבינלאומי הרוויח, והרוויח יפה. ב-1983. לא, הייתה לנו בעיה קשה ב-1983. אני נורא מצטער, אני... אני מוכן לומר לכם שאנחנו ברבעון האחרון ב-1983 הפסדנו כסף. אנחנו במחצית שנת 83 הרווחנו, נמוך מאוד, בספטמבר עוד היינו בסדר, ברבעון האחרון הפסדנו כמות כזו של כסף, שיש לנו מזל, שכזיזה את הרווחיות של שלושת הרבעונים האחרונים, אבל אנחנו נדמה לי הרווחנו תשואה על 4% על ההון, כשבשנת 1984 הרווחנו 14% עם תשלומי על מה שאמרתי. שנת 83 הייתה קריטית מאוד מבחינת רווחיות. אני אקל עליך ואני גם אשאל על הבנקים האחרים. ב-1983, מה היה המצב, היות ואתה הסתכלת עליהם, על שלושת הבנקים הגדולים, למשל, הם הרוויחו או הפסידו ב-1983? פרסום המאזנים שלהם היה הפסד, לא? וההפסד הזה, ההפסד הזה הוא בעיניך הפסד כלכלי ריאלי. אין לי ספק, כשמערכת נמצאת בלחץ של גירעונות בנזילות וכנסות בנזילות, וזו מערכת שיש בה הדדיות רצינית מאוד, ואתה לא יכול להגיד, כשיש פתאום הקפאת נפח, אתה לא יכול להגיד לאותה פירמה, אני לא נותן לך אשראי למשוך שהוא מאושר לך. ואז אתה משלם כנסות ומחירים קשים מאוד. שוק ההון נדמה לי גם לא היה מאוד לא יציב באותה שנה. השאלה היא... אם היה הפסד בהחלט, כן, זה המספרים מראים. כן, היה הפסד בהחלט. לכן, וזאת השאלה העיקרית, כאשר אתה היית ניגש להעריך את הרווחיות של ואת מחיר המניה של בנק כזה לצורך שוק ההון, אני מבין שלא היית בשום פנים ואופן משתמש במודל בו מופיע רווח ב-1983. זאת אומרת, כאשר אתה מסתכל על הרווחיות של הבנק, כמה תיקונים שלא היית עושה, לא היית עושה תיקון שהיה הופך את ההפסד הזה לרווח. אני מקווה שהבנתי את השאלה, ואני לא רוצה להתחמק, אבל אני אנסה לענות. אני רוצה להגיד הרבה יותר פשוט. שהתיקונים שאתה עושה, ויש מקום לתיקונים, אבל היית במגבלה שזה לא יהפוך דבר שאתה יודע שהוא הפסד לרווח. שנת 1983 הייתה שנה קשה מאוד, אני חושב ששום תיקון שהזכרתי פה לא יכול להפוך אותו לרווח. אני באתי ואמרתי אינדיקציה, אני חושב שזה יהיה גם... לדעתי אני גם לא הייתי מעריך פירמה לגבי שנה מסוימת. אני רוצה להביא לכם דוגמה, אנחנו בשנה אחת הפסדנו ביהלומים בשנת 1980 או 81, סכום אדיר לגבי הבנק. אז להפך, אני באתי לבעלי המניות ואמרתי להם, להפך זה בנק טוב, אם היינו מסוגלים לבלום את כל ההפסדים באותה שנה, אני רואה בזה כאירוח מקומי, והעסק הולך קדימה. שלא תהיה אי הבנה, הדגש כאן הוא על מערכת הבנקאות ולא על הבנק הבינלאומי הראשון. זאת אומרת, מה שאני רוצה לקבוע את העובדה הזאת לגבי שלושת הבנקים הגדולים, בנק מזרחי וכן צדק. נו טוב, עכשיו נגיע להמשיך. עוד נקודה אחת, מה שרציתי. עיקר הבעיה שהיה לנו בנושא הזה שלא ויסדנו, זה היה למעשה כיצד אנחנו מצליחים לשבור את הדימוי בין ביצועי המניה בבורסה לעומת ביצועי הבנק בתוצאות. וזו הייתה בעיה קשה. אם אתה בנק מרוויח, למה המניה שלך יורדת מאירועים של השוק? אנחנו באמת רוצים גם לשמוע על אותה פלוקטואציה, על התנודות של המניות שלכם בבורסה לעומת אחרים. אבל אולי תחילה, מה היה השיקול שלכם מההתחלה להימצא מחוץ לביסוד? שלוש. לא הזדקקתי לו. אני חושב רגע, בסך הכל שאני לא יהיה מובן לא טוב. הביסוד הוא לא טוב, הוא תהליך כלכלי מלאכותי. אנחנו רוצים לשמוע את זה מאדוני. הוא תהליך כלכלי, תהליך כלכלי מלאכותי לאורך זמן, לא יכול להחזיק מעמד והוא לא טוב. ועל זה אנחנו רואים את התוצאה ואנחנו יודעים את זה. ואין לי ספק בעניין הזה. השאלה כאן, בכל זאת, היה תהליך בין כל הבנקים שהיה ידוע לכם. השאלה היא, אין ספק ש... או אני מוכן בשלב זה לשים את שתי ידיי על מסקנתו של אדוני, שבאמת זה תהליך לא טוב. אבל השאלה היא בשביל מי הוא לא טוב. נאמר, האם האינטרס של הבנק כבנק ושל בעלי המניות במקרה כזה יהיה אותו אינטרס? אני מוכן לומר שגם בחוות דעת שאדוני יודע שהזמנתי אותה מפרופסור אמיר ברנע, שהוא מבדיל... אני מתכוון, אנחנו, אני... כן, זה כן. בינתיים זה אצלנו, אצלי לפחות, אנונימי.
כן, זה חוות דעת של פרופסור אמיר ברנע. זה של אמיר ברנע, וגם אדוני יכול את התאריך לשים עליו חודש. זה סוף אפריל, תחילת מאי. אפריל מאי 83, זה ברור. שזה כבר אחרי משבר ינואר, זה ברור, כן? זה ברור לי שזה... סוף אפריל תחילת מאי. השאלה שלי באה בעקבות האמור בדוח הזה. שתיים. השאלה היא הרי ברור על פניו, בגלל שכתוב בדוח בין אחרת, שבעלי המניות יכול להיות שיהיה להם שיקול ואינטרס שונה מזה. מבחינתם הביסות יכול להיות תהליך, לפחות בטווח קצר, תהליך טוב. שתיים. כן, כי הם רצו להקטין את חלקם בבנקאות ולמכור את הזה. כן, אבל זה לא היה שייך לבנק בכלל. אבל בעלי המניות הרי הם היושבים במועצות המנהלים והם המחליטים. רבותיי, אני רוצה בעניין הזה, אולי סטינו הצידה ואני רואה שהעניין הזה מוביל, אני מוכן כבר לתקוף את הנקודה הזו, או שברשותכם לגמור את העניין. אני אמרתי, זו הסיבה העיקרית להזמנת הדבר. לא, בהחלט, אני לא, אני פשוט רציתי ללכת לפי איזשהו סדר, אבל אני מוכן רק לגמור איזו נקודה אחת, מיד לעבור לנקודה הזו. אני אומר שאחד הבעיות שהייתה לנו בעיה קשה, זה כיצד אנחנו מתמודדים בבנק שמרוויח והמניה שלו יורדת. הייתה לנו בעיה קשה. הצלחנו במשך הזמן לנתק את הדימוי בין ביצועי המניה לרווחיות הבנק. זו הייתה נקודה מאוד חשובה. ציבור אחר יכל להבין שכביכול הבנק לא בסדר כשהמניה שלו יורדת. יש בעיה, מדובר פה במפקידים, ואתה בדרך כלל לא יודע מה המפקידים חושבים. זו הייתה לנו בעיה לאורך כל הקו. אני חושב שההתמדה בעניין הזה, שמההתחלה הצלחנו ליצור את הדימוי הזה, אחד השיקולים במאמר מוסגר פה אני מוכן לומר לכם שהיו לנו להתחיל לפרסם דוחות כל שלושה חודשים מתואמים וולונטרי גם לבורסה כבר 5 שנים, זה היה העניין הזה שרצינו להראות כל 3 חודשים תוצאות הבנק על מנת להבדיל מהפעילות האחרת. אנחנו עד היום הפירמה היחידה ככל שידוע לי במדינת ישראל שוולונטרית מגישה מאזנים, מפרסמת אותם לציבור ולבורסה כל 3 חודשים. הבעיה העיקרית זה חלק מהדימוי. בעיה נוספת שהייתה לנו, לקוחות גדולים בגודל של הבנק שלנו יכלו לסכן אותנו. לקוח שהיה מחזיק 10-20 מיליון דולר ויום אחד היה מחליט להיפטר, הייתה לנו בעיה. אנחנו לא מסוגלים לעמוד בזה בסדר הגודל של המבנה שלנו. בעיה נוספת זה בגודל שלנו אירועים במישור הכלכלי יכלו להשפיע עלינו קשות מאוד. אם אני לוקח את כל הגורמים האלה, בנוסף לנושא הזה שאמרתי שזה דבר לא טוב, בנוסף לזה שאנחנו לא רצינו כל הזמן, זו התוצאה, לא ויסקנו. ברשותכם, אני מוכן לעבור. אבל כאן אולי נרצה את חוות דעתו כבנקאי ולא דווקא כמנהל בנק ספציפי זה. שלוש. אילו האפיקים שלכם היו מובילים אתכם להתרחבות לשטחים נוספים בין בארץ ובין בחוץ לארץ, האם להערכת אדוני הייתם יכולים להתמיד באותה עמדה? אני רוצה לחלק את השאלה הזו לשני חלקים. תשובה הזו, את השאלה הייתם חלק לשניים. קודם כל אנחנו צריכים להבדיל בין הארץ לבין חוץ לארץ. זה שני עולמות אחרים לגמרי. יעשה כרצונו. בארץ אנחנו צריכים להבין, אי אפשר היה לפי דעתי להתרחב. מ-1979 עד 1982 הייתה הקפאת אשראי מוחלטת. לא הייתה יכול לתת אשראי. לא בדולרים ולא בשקלים. הייתה הקפאה. אסור, נפח. אז הבנק לא יכל להתפתח. לאן? אני לא יכולתי להביא לקוח, כי הייתי צריך לתת לו אשראי, לא היה לי. כי היה אסור לי לתת. זה המישור הזה. מישור חוץ לארץ, אין לי ספק שבחוץ לארץ, מתוך הניסיון המעט והקטן שיש לנו, אין לי ספק שבלי אלימות הון נכונה, שום פירמה אינה יכולה לתפקד בחוץ לארץ. ואם אותם גורמים שמלווים לבנק, הרי מה הבעיה היום באלימות הון? צריך להסתכל על זה שנותן לך אשראי, לא זה שאתה נותן לו. דהיינו המפקידים, דהיינו בנקים, דהיינו קווים. ההסתכלות שלהם הייתה תמיד דרך אלימות ההון. המפקידים תמיד ראו האם זה בנק, יש לו הון. בכלל כל מבנה הפעילות בחוץ לארץ, הן של מרכיב לקוח, לא בכל הארצות, גם של קבלת פקדונות וגם של גודל מאזן וגם של אשראים עם פונקציה של אלימות ההון. ולכן אין לי ספק שנושא אלימות ההון בכל המרכיב לחוץ לארץ הוא היה חשוב ומרכיב מרכזי. אתה שואל אותי אם אני הייתי צריך ללכת, אם הייתי צריך לגייס כסף, ללכת לחוץ לארץ,
אז עשינו את זה ב-1982, חלק מההון שגייסנו מיועד להשקעה בשני החברות שהקמנו בציריך ובלונדון. השאלה סדרי גודל, וזה מה שיש לענות תשובה על חוץ לארץ. לגבי הארץ, אני חושב שה... מה, אדוני, בין אלה, ואנחנו שמענו כבר דעות אלה, שהבנקים בכלל לא הזדקקו באותן השנים להון. איפה? בארץ. אני... אתה שאלת אותי ברשותך... לצורך פעילות בארץ. כך אני הבינותי שזו פחות או יותר המסקנה של אדוני. המסקנה שלי הייתה לי רווחיות פנימית מספקת. לגדול... לא, לא, לגבי אחרים. אני כרגע שאלתי את אדוני בתור מומחה. אני לא, עוד פעם לא, אני ברשותכם, אני יכול לקבל חידות בשאלה. תן לי לקשר ביניכם. השופט בייסקי שואל אותך, לו הבנקים הגדולים היו מסתפקים בפעילותם בארץ... יותר מזה. לא היו זקוקים לו. אני יותר מזה, כיוון שאמר אדון בנו, שלמעשה בגלל הקפאת אשראי... לא, השאלה הייתה מופנית אליי, אם הייתי יכול לקבל כסף ולגייס ולגדול. אז אמרתי לך, לא יכולתי לגדול, ברשותך, כי לא יכולתי לתת אשראי ללקוחות, ומה הייתי, לא היה לי לאן לגדול. מה לגבי הבנקים האחרים? המערכת הייתה די מוקפת מבחינת סדרי גודל בארץ, ככה אני חושב, אבל אין לי נתונים. אבל סליחה, הנתונים שישנם מראים שכן היה גידול. אבל היות והמאזינים הם מאוחדים, קשה מאוד להבדיל מה היה גידול בארץ, מה היה בחוץ לארץ. אני גם לא יודע את צרכי הבנקים. אני באמת, אתה שואל אותי שאלה שאני לא מנסה להתחמק ממנה, אבל פשוט אני לא יודע, בשביל לשפוט היית צריך לקבל נתונים נוספים. אני יודע, אם כבוד השופט שאל אותי לגבי השאלה, לגבי הבנק הבינלאומי, למה לא גייסתי, ויכולתי לגדול, לא יכולתי לגדול בארץ. המקום היחיד שיכולתי לגדול זה בארץ, בארץ הייתה הקפאת אשראי. הקצב הגידול מצא חיים היה מספיק הסביע את רצון בעלי המניות, כלומר בעלי השליטה. אני חושב שהוא היה קצב גם נכון, בבנקאות צריך לעלות לאט לאט. בכל זאת, אינפקטים ב-82, סיפרת על הנפקה די גדולה. 30 מיליון דולר, בהחלט. והנפקה לא מבוטלת. בהחלט, בהחלט. אינפקנו כ-4% מהמערכת, בסדר גמור. זאת אומרת שהייתם זקוקים לזה בעצם. בהחלט, בהחלט, ואני אמרתי גם למה. נהייתי כמחצית לחוץ לארץ, והחלק השני, אנחנו בנושא המיקון וההתרחבות של הסינוף שלנו, בהחלט. לא, את ה-30 מיליון דולר, איפה הנפקתם? השאלה היא, לאור הפרפורמנס של המניות שלכם, הבלתי מבוסתות, למה אנשים קנו את זה? אז פה יש שאלה פשוטה. נפקת בזמן גאות, בזמן גאות. זה הכל, אנחנו לא צריכים לעזרה. להפך, משכו לנו את זה. אתם עביתם עד לעגלה של אחרים. אני מוכן לומר ככה, אני לא יודע אם זה עגלה של אחרים, אבל מקובל מאוד בעולם, שפירמה מתכנת לגיוס הון, במובן החופשי, מחפש את העיתוי הנכון, את השיקולים הפנימיים, מחכים קצת, בוחרים את הצורה הנכונה, בהחלט, ובהחלט שזה היה עיתוי טוב לגייס עוד. אם היית צריך, או אם היית מחליט, להנפיק פעמיים בשנה, במשך מספר שנים, קרוב לוודאי, אז היית אז עומד בפני בעיה שהעיתוי לפעמים לא נוח. אז השוק איננו תמיד בעלייה, כפי שהיו לנו הרבה הזדמנויות להגיד. ואז... אולי יש לנו מקור של המניע לויסות. כי תחליף לעיתוי, אתה פשוט משנה את המציאות. אחד. ניתי.